ומה קורה אנשים? היום אנחנו פה בפרק ראשון של מיינקראפט פוקימון גו. אתם יודעים שעשיתי הרבה שהייתי פוקיסטופ למטה, פה למטה. הנה סיל, יש פה את סיל. וזה פרק שלישי בכלל של מיינקראפט. אם אתם רואים את הילדים המוזרים האלה, בכלל לא קוראים, הם קפצו למקום הנכון. תביאו. מה? מה זה היה עכשיו? רגע, מה זה פוקיסטופ? רגע, מה זה הפוקיסטופ הזה? תגידו לי. הצופים רוצים לדעת. אוי, בטרפרי. כן. איפה? הוא למטה בכלל, ילדים. תעלו למעלה. בואו למעלה? אני לא יודע מה איתך, אני נראה לי מצאתי אותו. לראות אותו, נראה לך אני נותן לך לראות אותו. אני רק בורח. אני היחידי שהולך פה למקום הנכון. רגע, מי זה? מצאתי עוד מישהו. גבר. גבר או לא? זהו? לא, זה בן אדם, יש לו שם. יש לו מישהו שקוראים לו יורי. אתה רואה את בת הזאת כי אני כבר לא. גם אני. הנה, מצאתי, נראה לי מצאתי עוד. לא. זה מה שתפסו אותו. מצאתי ינקולו. זה יותר טוב מנקולו. מצאתי את נידורן, משהו כזה. עכשיו אני תופס פוקימונים יותר. אני מצאתי נידורן, גרבלר, סיל ופיג גיי. לא, רגע, זה בכלל למעלה, וואי, זה מה זה מסבך? כאילו כל הזמן המצפן הזה מעצבן. אוקיי, אנחנו נקרא לסרטון המצפן המעצבן. יואו, הוא מצא אחר! או מיי גאד! מה מצאת? עקץ! מה הוא עקץ? לא תפסתי אותו. עקץ? עקץ. אם אתה רוצה לתפוס חבר, תפסתי אותו. בתוך חבר? כן. כמה סיפים? חכה. רגע. אז מה עדיין? אבל אתה משהו תפסירה כוח 105. מצאתי את היטמונג'אן! סתם. היי, מצאתי את הפוקיסטופ. אוקיי, יש לי תחושה שמצאתי את אקאנס. וואו, מצאתי 3 פיג'י. הנה, מצאתי את גולדין. אתה התחלת לפנינו. וואו, צריך לעלות על ההר הזה. זה סוד. תראה, זה נדיר. מצאתי פוקימון על ההר למטה. מצאתי את גולדין. אוקיי חברים, אז עכשיו תראו איך אני תופס פוקימון. דבר ראשון זה משגר אתכם לפה. וגם השארת הזה למקורי והוא ל-1-10, שכחתי לציין. הנה. איך אומרים כאן, אצלנו? לתפוס לו. יש, על הראשון. בוא נראה כמה CP. 33, אוקיי. בוא נראה אם יש פה עוד פוקימון. PG יש לי. עכשיו, אם אתם רוצים לדעת איזה רמה אתם, תסתכלו על ה-XP. אני רמה 2 כי אני מתחיל. אוקיי. פוקי קוינס, יש לי 10, זה הגולד. פה זה טים, אפשר רק מרמה 5 להיות בטים.
הנה אפילו פה רשום את הטים ועוד כמה אתם על לבל 3 או לא יודע איזה. פה כתוב את הראש ואת השם שלכם. אוקיי. פוקידקס זה מה שזה. זה אומר איפה זה כל הפוקימון. לא איפה כל הפוקימונים. איזה פוקימונים יש. זה הפוקימון בין הטובים. אוקיי. בוא נראה. וכל זה בעולם של מיינקראפט. אוקיי. עוד משהו. מצאתי פוקימון שנפטר לי מול העיניים. מי אתה חמוד? הנה סלואופוק. איך שקוראים לחמוד? איזה מעצבן. אוקיי. וואו, הוא הולך לו. הוא מנסה לברוח, אבל תפס. פיג'יוטו. אוקיי, פוקימון. אם אתם לוחצים על הפוקימון, פה אתם מוחקים את כל הפוקימונים. פה זה אומר כמה ביצים יש לכם. נראה לי, אני לא יודע. אוקיי, אתם לוחצים על הראש ואז שוב על הראש, ואז זה מראה לכם את כל הפוקימונים שלכם, יכול להיות לכם 5 עמודים. אוקיי, פה זה השופ. פה זה עולה פוקי קוינס, כל יום אתם יכולים לעשות תגובות, ואתם מקבלים 10. שזה לא כזה שוטה. לא! כן! אוקיי. וואי! הנה, מצאתי את אומנייט, משהו כזה. אומנטי, מה זה? ולא תפסנו. ותפסנו! וואו. אוקיי. הנה מג'י, יש מצאתי את מג'יקארפ, שוב, אני אמכור אותו אחר כך, שיהיה לי עוד איזה. תפסתי לי 64 כוח וכך זה ערפו את כדורי. וואו, דוד שלי צורח. מי זה דוד שלך? גם דוד שלך. נכון, מי זה? ליד. טוב, זה לא קשור אליכם, זה. אחרי סרטון נלך לברר. נו, איזה מעצבן. מיוטו. הלקי מיוטו, נראה לי הוא, בשפיץ של סוף העולם. היי, נמצא פה פוקימון. הנה פיג'ו, וואו, ענקיסטי. אם מישהו תופס את מיוטו בלבל 90, אתה בודק במקוח הוא יהיה לו. הוא כזה, וואי, מצאתי פה איזה פוקימון ענקי. 37 CP. משהו, אוקיי, צופים, אתם תראו כבר מי זה הפוקימון. אוקיי, מצאתי פיג'יוטו. זה פיג'י. וואו, זה כלום. עכשיו, תסתכלו, כל הקטע במשחק הזה זה פשוט להסתובב כאן. הקישור של הערוץ של מתן, תגיד היי. יהיה בקישור וגם שלך היי. ואוקיי, היום אנחנו לא נהיה עם אדיר כי זה כבר משהו אחר. יכול להיות שנהיה איתו גם בדלב, יכול להיות שנהיה איתו רק. אדיר. הנה, רק דיברנו על אדיר והוא מחובר לסקייפ. עד כאן. אני רואה אדיר מילר, יאללה. אותו דבר. מצאתי את אודיש. מה זה, הוא שוחה לו בים? לא, הוא מנסה לתפוס את הפוקימון. לא, זה שלי, לא. מי ינצח את זה? טם. מי ינצח את התחרות? אני ומישהו עושים פה תחרות על איזה פוקימון. הנה, אני רואה אותו, הוא מחכה לשנינו. לא, זה שלי. דקה, מי ינצח את זה? סימני שאלה מסביב לסרטון. מי ינצח את זה? תפסתי אותו. יש. מה? חי, עכשיו היה כתוב את השם שלך באמצע המקום. אני יודע, תפסתי אוניקס. ואני תפסתי איזה פוקימון מוזר, תפסתי את אודיש, עשיתי עם מישהו תחרות. אז
מה? אוניקס זה הכי טוב שלי. כמה HP יש לו? לא, זה לא משהו ה-CP, הוא פוקימון הכי נדיר שיש לי. ה-CP הכי הרבה שלי, יש מלא CP פשוט. פאקינג מלא. רגע, תפסתי את מג'יקה פעמיים, לא? לא. וואו, יש לי איזה 18 פוקימונים. אוקיי, חברים, והמצפן הזה, הוא פשוט מוביל עליכם עם הפוקימונים. אם ראיתם מקוד... מה? אם ראיתם מקוד, יש לו... אני יודע, אבל מה קרה? אתה יכול לשפר אותו, מה הבעיה? לא, וואו, יש טעות ענקית. אני יודע, הרבה נופלים בפח. יו, אימא'לה, איזה מלחיצה, מה זה, יש פה איזה בת אחת עם סקין של חתולה. והיא בת, והיא רר. מצאתי שתי רר, מיוטו, מי זה? בוא, על מה מתערבים? דקה, אני רוצה גם לתפוס אותו שלא תפסו, הנה מיוטו, כן מיוטו ואלה משהו כזה. מצאתי שתי רר ואין קומן או קומן. אם אני מצאתי את מיוטו, מה אתה אומר? רגע, מי זה מיוטו? מיוטו זה הפוקימון הכי אגדי שיש. מצאתי לו מיוטו. לא, זה כזה בת, מאוט. איזה צבע הוא? זה כמו חתולה כזאת, עם משהו בפה. איזה צבע? אני סגול, לא, רגע, צבע אפור. השם. הנה. אם אני לא תופס אותה, כמה HP? כמה HP? 50 בסדר. לא אכפת לי, כמה פוקיבול יש לי? לא אכפת לי? תפסתי, יש לי את מיוטו, משהו כזה. אוקיי, יש לי עוד פוקימונים לתפוס. מיוטו, זה לא מיוטו. מיוטו, יאללה גם כן. מה כן? כן, אני אראה לך אפילו בזה. נראה לי זה... רגע, ומי זה? פיקאצ'ו? לא! הוא שלי! יש, תפסתי! רגע, מי תפס? יש עוד כמה! מישהו ניסה להגיד... לא. רגע. חכו רגע. טוב, אז זהו סוף הסרטון שלנו חברים. אז נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי!